אני אלינה סנדלר, ואני עולה לכיתה A. I'm Zach Hofeld. I'm from Chicago, Illinois. דני לוי, מנהל בית ספר חב"ד בנצרת עילית. My name is Robin Fialco and Allison Lester. אני עדן רחמן. Jesse Stone. My name is Dan Adler. קוראים לי שונית קרקו. My name is Alice James. קוראים לי גלעד בלינדר. Allison Kramer. I'm from West Bloomfield, Michigan. Samaher Abushkara. Danielle Gittleman, and I live in Brooklyn, New York. Detroit, Michigan. I'm from Bloomington, Indiana. Portland, Oregon, currently. Boston, Massachusetts. New York in the United States. אני עכשיו סיימתי שנה ראשונה בהוראת אנגלית במקיף בבאר שבע. אני מלמד כל השנה בחולון. My name is Telma. I'm from שדרות. אני מכפר עילבון. אני מינה קליין, מנהלת בית ספר גולן, בית ספר יסודי בנצרת עילית. קוראים לי נועה יוספוב, אני מעליזה בגין, מגדל העמק, ואני בכיתה ד' 3. אני עובדת כאן בתוכנית תלמה. ועכשיו החלטתי לעזוב הכל 3 שבועות ולהגיע לכאן וללמד אותם ביסודי. A few months ago, at a time when the Ministry of Education decided to extend the school year and provide an educational framework for all of first and second graders in Israel, we decided to use this platform and provide English program and English immersion for close to 2,000 kids in the north. אני בכיתה בשביל ללמוד, בכיף, לא בדרך אחרת. אני לומד אנגלית דרך פעילויות שונות ואחרות, וגם לומדים וגם נהנים. אפילו שזה אנגלית, גם תנ"ך אנחנו לומדים. The first day that we were in the class, the kids wouldn't speak any English. Nothing. They might try and speak English, but they may just give up on it really quickly because they can just go speak it in Hebrew. So being forced to do it, I think, is really meaningful in terms of the English content. בהתחלה היה לי קצת קשה, אבל אז התרגלתי גם למבטא וגם למילים, לאוצר מילים, התחלתי להבין קצת. יש לנו 2 מורות, אחת קוראים לה אריקה ואחת אליסון. מורים נפלאים, הם לא יודעות עברית. אם אני לא מבין משהו וקשה לי להבין, אז יש לנו מורה שהיא מתרגמת. אבל יותר היא מנסה שאנחנו נבין את מה שהן אומרות לנו. פעם אחת אם אנחנו לא מבינים, היא מסבירה, ובפעם השנייה אנחנו יודעים את זה. אז אני חושב שיש פה הרבה סיפורים שנרקמים סביב היוזמה לפתוח את בתי הספר בחודש יולי. השורה התחתונה היא לא רק צמצום פערים, אלא אולי הזדמנות לייצר מסגרת, הזדמנות חינוכית, הזדמנות לתת לילד עוד חוויה חיובית בתוך הכיתה. The kids are going to realize that they do have the ability to do it. אני לומדת כאן המון מילים, ומתוך המילים האלה אנחנו לומדים גם משפטים, כי ברגע שאומרים לי משפט באנגלית, אני יודעת 2 מילים, ואז אני מבינה את המשפט כולו. חשוב לציין, זה לא רק שירים וריקודים כל היום, יש גם קריאה, יש גם הרחבת אוצר מילים שזה עקב אכילס בכלל בשפה, וכשהם מנצלים את ההזדמנות דרך תכנים שהם רלוונטיים להם, מעולם התוכן שלהם אפשר ללמד כל שפה. ברגע שילד לומד שהוא יודע להתנהל באנגלית והוא מקבל ביטחון בשפה, מכאן ואילך היכולת שלו לספוג וללמוד עוד אנגלית ולהתנהל בעולם הזה שדורש את זה היא משמעותית יותר גבוהה. תלמיד ששולט בשפה האנגלית הוא תלמיד שיכול להיות חלק מהעולם הגדול, הוא תלמיד שנפתחות בפניו אפשרויות רבות, הוא תלמיד שמסוגל לתקשר עם החברה בישראל אבל עם העולם כולו, ואנחנו זקוקים לחזק את האנגלית דווקא במקומות האלה. שהם מגיעים עם התרגשות גדולה. They were so excited. The looks on their faces, every single one of them lit up, even the boys, which that never happens. כל היום עובר בכיף, חוזרת הביתה עם חיוך. ההורים שלי שואלים אותי מה למדתי, ואני מתחילה פשוט ים של דברים לספר. הילדים באים עם תחושה אחרת, עם רצון אחר. יש לציין שלמרות החששות הגדולים שלי מהתוכנית, זו תוכנית ממש מקסימה. בעזרת השם לקראת שנה הבאה, אני מבקש שהתוכנית הזאת תמשיך אצלנו. אני רואה כרגע שהיא הוכיחה את עצמה, ואם נצבור עוד שנה ועוד שנה, אין לי ספק שזה יחזק את הנושא של השפה האנגלית בבית ספר. What does mean? What does mean? Can you say that again, please? Very, very good. Let's give him 2 good claps. ביחד של הקבוצה, זה מביא אותנו כמורים לשיאים שאנחנו לא רגילים בדרך כלל ביום-יום. It has been a really challenging but
growing experience. אני למדתי המון שיטות, אני כבר לקחתי המון דברים לעצמי כמורה לאנגלית. אני כל יום לומדת משהו חדש, גם בגישה חינוכית, גם בגישה של ניהול כיתה, וגם בגישה של הקניית שפה. It's a little give and take. I'm learning a lot. I'm getting a lot out of it too. זה כל כך עשיר ומגוון שאני מקבל מזה כל כך הרבה רעיונות, שבשנה הבאה אני ללא ספק אהיה מורה הרבה יותר יצירתי והרבה יותר מעשיר לילדים מאשר הייתי עד היום. After I heard about the impact that you all have had on your school and in your communities, I am convinced, doubly more so, that this is a program that is worth improving and expanding. מה שאתם עשיתם זה בדיוק מה שאנחנו מייחלים לעשות ברפורמה החדשה. לעשות לימוד משמעותי, לימוד חווייתי, לימוד דרך תנועה ומשחק ושמחה ושיר, ודרך החוויה הזו להפוך את הלמידה בכלל ובאנגלית בפרט ללמידה משמעותית. זה פרויקט שמצמצם פערים, זה פרויקט שנותן לכל אחד ואחד סיכוי לחיים טובים יותר.